אז... בפעמים הקודמות. היה קרב. וואו, בפעמים הקודמות. כן. בשבע שעות הקודמות שהיו לזה. את נושא יותר טוב לתשע. כן, לאחר קרב ארוך מאוד נגד אקטוריה, שבמהלכו הצטרף אלינו מלאך נוסף וגמרנו חלקנו את כל הלחשים שלנו וחלק לא. הצלחנו לנצח על ארס דווי ולברוח מהמקום תוך כדי עזרת הגמדים של היי, סכנה, ברחו. ויצאנו החוצה לראות את המצב בעיר, שתקועה לה אי שם באוויר על כמות פסיכית של רגלי אבן גדולות. ולאחר שירדנו למטה, להוריד את הגמדים והכל, וראינו שנלקח הפלקטרי של ארטוריה למקום פתוח, אמרנו, טוב, עכשיו ספיד רן לאסוף את החלקים לארס הפלקטרי. איפה סברוס? הוא יכול להטיל לחשים. חשוב מאוד להגיד גם שהגעתם למעלה וראיתם שיש, שבאמת נראה כאילו כמעט כל האוכלוסייה של העיר פונתה, או רוב מה שנשאר מסתתרים קרוב ליציאות בתקווה שמתישהו ימצאו דרך לצאת, ועדיין יש פטרול פה, פטרול שם של הגריפן ריידרס, כנראה מנסים לאתר מי עדיין חי, מי צריך עזרה. והקאסל ווטר דיפ כבר הריסות, הבלקסטאף טאוור לא בדיוק הרוס אלא כבוי, והטמפל אוף טיר, זה שנתתם לו את הפלקטרי, נראה כאילו... ונכנסנו אליו גם. זהו, הוא נראה מבחוץ כאילו היה שם קרב מאוד גדול, וסוג של חתכו אותו לשניים. וכשנכנסתם, הוולט שלהם היה די ריק, ונראה כאילו זה היה מתוכנן. מה שלהם היה ריק? הכספת עם כל הדברים שהם שומרים עליהם. אוו, נו, צריך למצוא את הגנב. האמת שלא בטוח שזה נראה כאילו הם פשוט פינו, זה פשוט נראה כאילו הם פינו את זה מפה. כן. השאלה, כאילו, עם מי אנחנו, בוא נדבר רגע עם סברוס, ונגיד לו, סברוס, חיים שלי. אתה יכול... מה קרה בעיר? לא, תשלח מסג' לכהנת, תגיד, תשאל אותה, איפה היא? כי אנחנו צריכים לדבר. אוקיי, בוא נעשה את זה. שעבור, אז בבקשה, איסוף לבל 3 ספל פלוט. כדי שתגיד לנו איפה היא, הכהנת, אמא של... דירק. דירק, כן. That's his name. בבקשה, תגיד לנו איפה היא. אוקיי. אז... מחפש את השם שלה? כן, מה אתה רוצה? אני יכול לחפץ, אבל... מה אני רוצה להגיד לה? אליסריה. תודה. Because I'm writing stuff. גם אני, אבל זה לפתוח את הדברים. אז איך אתה מנסח את ההודעה? היי, זה אבורוס. אנחנו הבסנו את אקטוריה, אנחנו רוצים לדעת איפה הפלקטורי כדי שנוכל להתרכז בלהגן עליה ולהשמיד אותה. תודה. התשובה שאתה מקבל היא קודם כל סוג של הנחת רווחה, ואז חיכינו לכם כבר המון זמן, לא יודענו מתי בכלל תצאו. אני נמצאת עם הקבוצה של בלקסטאף וסילברהנד וכל ה... אוקיי,
אוקיי. אלון, יש לסאבורוס... כן, אלון, יש לסאבורוס סקרי... יש לסאבורוס סקרי וטלפורט? סקרי, כן. טלפורט... תן לי לבדוק. אני מניח שכאילו יש לו את הקסמים שלי, אז בקרוני, לי יש טלפורט, so... probably too. זה יותר נכון הספרים שהיו לך... הספרים שזמינים לו זה מה שהיה לך בזמן ההטלה. prepared spells. כן. כאילו, הוא נראה לי הוא יכול להכין מהספר שלך לחשים, אבל זה ידרוש איתנו לחכות לבוקר, כי הוא בגדול... לא, הוא לא יכול להכין לך... לא, להכין לחשים זה לא לחדש spell slots, זה שונה. לא, אני לא, הוא לא יכול. אין לו טלפורט. יש לו סקריי. אני אשלח עוד סנדינג ונגיד, תגידי לי איפה את. כמה... תגיד למספר מילים, תגיד למספר מילים. רגע קטן אחר כך אתם מקבלים, אבר מקבל סנדינג משל עצמו, עם הקול של בלקסטאף, שאומרת, מה שנשאר מהידיים האפורות ומי שעדיין מסוגל לתפקד באיזושהי צורה לגיטימית, הקמנו מחנה מצפון לדאגרפורד, הגיעו בהקדם. תודיעו לשומרי לגריפן ריידרס. אוקיי. אנחנו יודעים איפה זה? כן, זאת העיר הבאה דרומה מפה. אוקיי, אז... חבר'ה. אני מניח שאתה עושה סקיירייט בתור ריטואל כדי להודיע לגריפן ריידרס? כן. אני אודיע להם. עם סקיירייט. אני מקבל אחרי זה עוד סנדינג. שאומר, ואנחנו יודעים שנשארו אנשים בעיר, אז אם אתם גיבורים גדולים כמו שאתם תוכלו להביא עוד כמה ניצולים, זה יהיה מאוד מורך. אנחנו רואים מישהו? מה היא חושבת שאנחנו, כאילו, אני חושבת שהגיבורים הם כאילו, אנחנו אוטובוס, מה אנחנו? אוקיי. כאילו, גם איך נביא אותם בדיוק? אוקיי, שיר פה, שיר... בסדר, אתה יודע מה? כן, שיר תסתכל בחוץ, לראות אם היא רואה ניצולים, ואם כן, אז נראה כמה שיכולים להיכנס וניקח אותם איתנו. היא גם תשאר... על העיר. אנחנו במכונה שם, או שהיא הפסיקה לפעול? העיר שקמה? כן, משם היא מדברת, לא? אנחנו עכשיו במקדש של טיר בגדול, שם סיימנו פעם קודמת, אז כן, אפשר לראות אם יש מישהו בסביבה ולהעלות שוב על הדבר הזה שמרחף, ואם אפשר להסתכל מלמעלה להסתכל. הדבר שמרחף, זאת אומרת, למה אתה שלכם? הדבר שהביא אותנו לכאן, הוא עדיין פעיל? הלכת המעופפת. כן, כן. מי זה? כן, סליחה, מי שברח מזיכרוני לחלוטין. בדיוק, אז זה. אז כן. זה עדיין פעיל לרן, אפשר להסתכל מזה בזמן שעוברים ולראות, היי, אתם, לכם יש מספיק מקום להיכנס, בואו. יופי. That's what we do. That's what we do. This is how we do. אוקיי. אני רוצה, אני חושב, גלגול פרספשן ממישהו אחד. יאללה, רגנר. כן, כן. בוא נעשה את זה. Don't tell me how to cleric. You be quiet, you. Don't tell me how to perceive. בדיוק. רגע, למה אני לא רואה את האתר? אני יכול להיות שנסגר לי. שיר מנסה לחכות את הברכה האחרונה של רגנר ומניחה לב תיד ואומרת שמורדין יעזור לך. בינתיים אני פשוט אגלגל מהדין די ביונד. שש, יצא לי שתיים בקוביה. שיר, אל תנסה לעשות דברים שאת לא יודעת מה הם עושים. אבל זה פועל לך תמיד. את כהנת של מורדין. היא צוחקת, בשבילה זו בדיחה. אני מבין. אז... בזמן שאברוס נוהג, אני חושב שהתלמה מתפקדת על
רגנר ושיר שמסתכלים מחוץ למיצגים של החללית ומחפשים איפשהו מישהו עדיין שרד, והדבר הכי שאתם מוצאים זה קבוצה קטנה, כנראה משפחה קטנה שהקימה מחסה הראי על איזשהו גג של בית, ושאתם מתקרבים מנפפים לכם כדי שתבואו. יופי, בוא ניקח אותם. אתם מסים אותם ויורדים דרומה. כן. תנו לי עוד גלגול פרספשן. מישהו אחר רוצה לעשות את זה פעם? רגנר, אתה הפרספטיבט שלנו. גלגל פרספשן. 12. נכון, היה אמור להיות לי גם יתרון בפעם הקודמת. לא נורא. זה בכל מקרה 12. וואו, רגנר, איזה גלגול מדהים. אני בגלל זה אמרתי מישהו אחר רוצה לעשות את זה. טוב, 12. זה נראה לי איזושהי הפרעה קוונטית או משהו, כשאני משחק עם... זה כנראה כשאני משחק עם שחר. אז הוא גלגל נמוך ואני גלגל גבוה. כן, זה משהו מוזר הולך כאן. בגלל זה אתה צריך להנחות. יפה, שחר צריך להנחות. אבל אז איך אני ארוג את השחקנים שלי? בקלות, תעשה מה שאני עושה. פשוט אל תגיד להם, חבר'ה, אתם צריכים לנוח. והם ירוצו לתוך החדר של הבוס ויפילו... לא, אני חשבתי רעל בחטיפים. הוא אמר שחקנים אחרי הכל. נכון, באמת שגם נכון. אם אתה מערכת המשחק, אז אתה יכול למלכה את הכניסה או משהו. אז... אז ב-12, מה אנחנו רואים או לא רואים? אתם, כן, כמו שאמרתי, אתם, כשאתם יוצאים מהעיר עם מה שהצלחתם לאסוף, גם הקבוצה הזאת מצטנפת ביחד במה שנראה כמו אחת הפינות, אם אפשר, של הדבר הזה, ומקווה לשרוד את מה שלא קורה עכשיו. כשאתם יוצאים מהעיר ומתחילים לרדת יותר למטה, אז... זה נדמה לכם שהעיר לא רק עלתה, אלא גם יצאה, זאת אומרת, יצאה בציר הוואי, יצאה מציר הוואי של איפה היא הייתה. אוקיי. למעלה והצידה, אוקיי. כן. Weird. אבל כרגע כמה שאתם יכולים לראות, זה לא זז. אוקיי, ברוכיאל עדיין איתנו? וגם טזקה? כן, הם הסכימו להישאר ולעזור. כן. אוקיי, קול. נעזור למצוא את החלקים נפלה כתרי. כן. ומגשים. טוב, לא יודע מה איתכם, אבל אני לא רואה כאן מישהו. רגנר פשוט יצעק, מישהו כאן? איפה? כאן. איפה? הוא פשוט יעוף קצת גבוה עם המטטה, לראות אם יש מישהו באזור. אני בטוח שהצלחת המופת הרבה יותר מהירה מהמטטה. כן. תישאר מאחור. המרחק מווטרדיפ לדאגלפורד זה משהו כמו שבועיים עם קרוון. הדבר הזה עושה את זה בערך שעה. לא, פשוט, אנחנו לא עדיין בווטרדיפ, לפני שיצאנו. יש לכם עוד משהו לעשות? לא, סתר, בגלל זה אמרתי... סארורוס לבוא איתנו, ויש מה שאנחנו רוצים לקחת. לא, רק... אנחנו צריכים לקחת את הגובלין והקוף בחליפה גם כנראה, או להשאיר אותם שם. יש לנו גם כהן, אז בואו ניקח גם אותו. היא גם אמרה שיש אנשים בעיר, אז רגנר פשוט יעוף עם המטטה מעל העיר וינסה לקרוא לאנשים, פשוט לצעוק לאנשים אם יש כאן עדיין מישהו וצריך להתפנות שיבוא איתנו, וינסה לקרוא בקרוא. איך אתה רוצה לפנות את כולם, רגנר? אין לנו הרבה מקום, יש לנו משפחה שלמה שנכנסה והיה מקום לשלושה גמדים מקודם. החללית הזאת, לכמה היא? היא לא גדולה? לא. היא לא נורא גדולה, היא מרגישה... very roomy מבפנים,
אבל... יש לנו שני מלאכים, למרות שטסקה, למרות שטסקה קטן. כן, ו... ועדיין... אולי 10 אנשים ועדיין נוח? ברוך אל יכול לעוף, אפשר לקשור... אפשר לקשור... הוא לא יכול לעוף, הוא לא יכול לעוף באותה מהירות. כן, אבל אפשר לקשור חבל. אפשר לקשור חבל, ולקשור אותו לחבל לדבר הזה. אפשר לקשור אותך בחבל. אפשר לקשור את כולנו בחבל. אנחנו לקחנו... אוקיי, רגנר, אפשר אחרי זה לעשות עוד הלוך חזור אחרי שנפתור את הבעיה עם הפלקטרי. מה יותר חשוב, לעצור מליץ' לחזור להשמיד את המקום, או לעזור עכשיו לכמה אנשים לזוז מהר יותר? בסדר, שיר, בסדר. כן, התכוונתי לגלגל כמה זמן לוקח לה. אחלה. 20 יום! נקווה שהוא לא גלגל את ה-24 שעות. זה די-10 ימים, אתה לא זוכר? נכון, בגלל זה אני מקווה שזה לא 24 שעות. כמה יצא, ערן? לא רוצה להגיד לך. פיין, אל תגיד לי. לא צריך. טוב, אז... יאללה, בואו נזוז. יש לנו פלקטורי להשמיד. כן, אז שעה... טיסה במורד הסורד קוסט מביאה אתכם לטווח ראייה עם דאגרפורד. בוא נזכר רגע מה מיוחד בדאגרפורד. דאגרפורד היא עיירה יחסית קטנה, בהחלט לא מיועדת אפילו לנסות לתמוך באוכלוסייה כמו של עיר כמו ווטרדיפ. אני חושב שיש כמעט מקום בעולם שבנוי לתמוך באוכלוסיות כמו ווטרדיפ. אז יש במעלה הדרך מצפון לדאגרפורד יש כמה מחנות שראיתם שהוקמו בצורה ארעית, וגם אלו כנראה ייכנסו להגדרה שלנו של מחנות פליטים, במצב שהם לא הכי טוב. למצוא כנראה את האוהל הכי מפואר זה לא קשה, ומהר מאוד אתם יכולים לפגוש גם את אליסריה וגם את, את בלקסטף, כשאתם יכולים, כשיש, פחות או יותר, אפשר לראות סוג של אוסף של אוהלים ומבנים וציוד ואנשים של הגריי הנדס וממש לידם האבירים של טיר. טוב, אז מגיעים לשם. ואז? אף אחד לא אומר לנו כלום. תראו, מי אתם? או בלקסטף לא רואה אותנו? קודם תגיד לי מה אתה רוצה. אנחנו מגיעים בצלחת מעופפת, מבחינים בנו אני מניח. כן. אז נרד. טוב, אז רגע, אז אנחנו רוצים קודם לתת דיווח לבלקסטף, או קודם כל לחפש את הפלקטרי מהכהנת? נראה לי אולי קודם ניקח את הפלקטרי? לא, בעצם אני לא יודע מה איתכם, אבל אני חושב שאנחנו צריכים... אנחנו צריכים לקחת את הפלקטורי, אוקיי? ולהכין כזה כמות של פצצות ליד הדבר הזה, שברגע שהיא תיצא, זה יסתיים. בגדול, תמיד אפשר לשים את זה בבור, וברגע שתף לה... עוד יסתף מלא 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 מלא... סוגים שונים של ליפס וסימבולס? לא, תקשיב, אני, האמת היא שמה שרציתי ולא יוצא לי, אבל עכשיו אני ברמה לעשות את זה, אם יהיה לי קצת זמן, אני אוכל להכין דמנשן ופשוט נתקע את זה שם עם מיליון פצצות. הבעיה היא זמן. אנחנו לא, נכון. לא, לא, לא גילינו איך אמורים להשמיד את זה ועשינו כבר מודעה. גילינו. עשינו מודעה. לא קרה עם זה כלום לדעתי. הסבורוס היה אחרי הזה. כן, האם הסבורוס קיבל חלק מהדברים?
או מידע? בוא נגיד שלא. לא, אין מידע, אין לנו כלום. אף אחד לא רצה לקחת את המשימה הזאת. תאמין להרפתקנים של היום. כן, אנחנו צריכים ללכת לדבר עם בלק סטאפ, סילבר הנד וליסרה כנראה. אז בואו נמחה. טלפורט, נכון? בסוף זה נראה לי מה שלקחתי. אני שואל אם לשיר יש את הקסם, טלפורט. נראה לי שזה מה שלקחתי בסוף ואני בודק. אוקיי, אני אשמח. טוב, אני אומר בואו בכל מכן נדווח בינתיים לבלקסטף מה קרה. טוב, אז מתקדמים לכיוון של בלקסטף. אני מניח שאנחנו יורדים מול האוהל ופשוט יוצאים ואז אפשר לראות מי אנחנו. יותר מדי צפוף במרכז כדי שתוכלו להנחית את הדבר הזה. אז אתם מכוונים לאיזשהו מקום שנראה יחסית פנוי. משהו שכנראה השאירו בתור איזושהי סוג של רחבה או פלאזה במרכז האוהלים. אלון, לקחתי בסוף פליין שיפט. כשאתם מתקרבים, אז אתם באמת רואים... רגע, לפני שאנחנו מתקרבים, כשמנחיתים את הדבר הזה, יש לנו איך לנעול את הדבר הזה שמישהו אחר לא ייכנס? אני אעשה לו פשוט. כן, ובהצלחה לאחרים לפתוח. יש לי קסם רמה 2 בדיוק לזה. קסם רמה 2 האחרון שלי היום. יש לך ארקיין לוק? כן. נייס. למדנו כבר סלח השימושי בזמן קרב. כן. אז כשאתם מתקרבים באמת יש המולה של כל האנשים למטה של מה זה לכל הרוחות הדבר הזה. דרקון היה יותר ברור. אבל זה לא נראה אלים, פשוט אנשים שמתקרבים כדי לראות מה זה. הם אף פעם לא ראו דבר כזה בחיים. כשאתם מורידים את זה למטה וזה... זה סוג של הקונטרול שאברוס מחזיק, סוג של מחווה לו שהגעתם לגובה בטוח מינימלי, ואני חושב שאתם יכולים גם לראות את את ההרפתקנים היותר בכירים של הגרי הנדס ואת בלקסטאפ מאחוריהם מתחילים לנוע לכיוונכם. לא יודע למה כל המוזיקה, אבל זה מה זה מרגש אותי עכשיו. החלפתי לסרין פלייליסט, נראה לי מתאים. אז אני ממש אוהב את זה, אני ממש אוהב את המוזיקה. אני חייב... אירן, אפשר תסתכל מהחללית ותטיל בפנים ותטיל גלום על איזה בולד ותשלח את מלודי למטה כדי לצאת 120 פיט מהר יותר עם הכולת החדשה סוף סוף שיש לה. עם השדווק. היא דולה לא תשתמש בה בקרב. כן. תצא עם השדווק שלה למטה, וכדי להרגיע אנשים לפני שנוחתים, שלא ידעו, שידעו שזה לא משהו, שזה אנחנו. כל הדבר הזה סגור לחלוטין, רק אברוס יודע איך לפתוח את זה באמת. אירן, שאלה. אני יודע שעלינו רמה במפרש הקודם, האם זה כאילו אמורים לעלות את זה אחרי הלונג רסט הבא? כן, אחרי הלונג רסט. אוקיי, סבבה. נתחיל את זה אחרי הלונג רסט. טוב, נראה שסילבר הנד כבר בדרך אלינו, אז אפשר להמתין. אנחנו... טוב. פשוט נמתין את שהציגי. בהחלט. היו שם כמה קטעים מאוד הרי. אני חייב להגיד שאני ממש אוהב את המכונה הזאת. צריך לתת לה שם. אתם רוצים לצאת החוצה? כן, אנחנו מניח שאני אצא. אני מתאים לחקור את המכונה קצת יותר, אנחנו גם צריכים לשחרר את האנשים, כי בואו אנחנו מחזיקים פה חבורת אנשים מווטרדיפ, מבחינים. כן, הנה, קחו מטבע זהב ותסתדרו. נותן לכל אחד מטבע זהב. אז אגב, כזה, הם לא בטוחים... שזה באמת קורה, אז בגלל שמושיטים את היד היא רועדת והם לא אומרים כלום. כן, אני מוריד לנו 5 מטבעות זהב. והורדתי לעצמי, אבל אתה יכול להוריד... נוריד עוד 5 מטבעות זהב, ניתן להם עוד אחד. נותן להם 2 מטבעות זהב, וואו, תקשיב, נתת להם מזכורת. המצב שלהם רע, מה אתה רוצה? כן, טוב,
שיהיה להם לאוכל. אנחנו עושים פה אינפלציה לאוכל, אתה מבין את זה? כאילו, האוכל יהיה סופר יקר. אוקיי, אז ברגע שאברוס קם מהכיסא טייס, אז ועוזב את הכדור שליטה, אז הכל שוב יורד למטה, מתקפל ונעלם לתוך הרצפה, ומורידים את הפלטפורמה שוב ויוצאים החוצה, ואברוס יכול פשוט לסגור את זה, וזה בטוח שאף אחד אחר לא יכול לפתוח את זה אחר כך. יפ. בואו משהו בכל מקרה. אברוס פרנואיד, אז הוא עדיין נטיל ארקיין לוק, שרק הוא יכול לפתוח את זה, אפילו לא כל חברי הקבוצה, רק הוא יכול לפתוח את זה. וואו. מה, ראית כמה חברי הקבוצה נכשלים בוויזדם סייב, אז החלטת לפחד? כן, מה הם השתלטו עליך אם אתם נסו לקחת לי את זה? נכון, צודק לגמרי. טוב, אז נמתין עד שהיא תגיע. לא, לוקח הרבה זמן, באמת החבורה של הידיים האפורות באה וסוג של מפנה את הדרך מאנשים שנמצאים קרוב מדי. ואלה אם כן אומרים משהו, בלקסטף בד שהיא בערך 5 מטר ממכם, ו... נו? היה קשה, צריך להשמיד את הפלקטרי לפני שהיא חוזרת, מה נו? אנחנו צריכים לצאת. זה מה שחשבתי. בואו. רגע, שנייה. הסיכור הוא פשוט. היא באה, המבוך חי. הוא רצה ללכת משם, היא החליטה לעזור לו והרימה את המבוך. זו הסיבה. מניח ש... לא יודע אם הבנתם את זה או לא. אז כשאתה אומר את זה, היא מסתכלת מאחוריכם לכיוון ווטרדיפ שעדיין נראית במרחק, בגלל הגודל שלה והגובה. וכזה... אה. זה נשמע מתאים, זה מסביר כמה דברים. אוקיי, כן, אז קודם כל שתהיה לכם את הקונטקסט של מה קרה, ואחרי שהרגנו אותה, המבוך נקרא לזה השתגע, היה חור שחור שהוביל לממדים אחרים, וברחנו ממנו, אז אני לא בטוח מה כרגע המצב בתחתית המבוך. גלגל אינטליגנציה. Very good at it. בינתיים שיר מציגה את טצקה וברוכיאל. אתם מכירו, זה טצקה, מלאך שפגשנו בדרך, שיעזור לנו עכשיו, וזה סבא שלי ברוכיאל שגם עוזר לנו. אם ברוכיאל היה יכול, הוא היה מרים את יד שמאל שלו בהפגנתיות ומסתכל על השעון שלו, כאילו הזמן יקר, לפחות שלום. איפה אתה בבעל? אף אחד לא מחפה לך בבית. כן, שירגו אומרת, אבל סבא שלי גם ממהר, אז כדאי שנתחיל לעבוד מהר. התכוונתי למלאך השני, שחשבתי שברוכיאל זה הסבא, והשני זה תזכה. תזכה זה המלאך שאף אחד לא מחכה לו, לברוכיאל מישהו מחכה. אז איך שאתה מסביר את זה, היא אומרת, אז הרגתם ארקמייג' בתוך המגדל שלו. כן, נשמע הגיוני שהמגדל יקרוס על עצמו. דרך אגב, שתדעי, יש לנו Very Evil Book. אתה שולף אותו? אתה מראה אותו? הוא בתוך הבור זרוק כשאף אחד לא ייגע בו. לא פה, כן, אבל אני אגיד לה, כאילו, אני אעשה לה את הוויסקלי, אני מניח שזה איזשהו ידע כזה, זה שזה קיים. הוא מדבר בעגה של קוסמים. כן, זה משהו שקוסמים יודעים, אבל הוא כאילו ידגיש את זה בצורה של כאילו wizard to wizard. You know the shit I'm talking about. ערן, אתה יודע, הספר שהזכיר זלדק בהוראת צד בספר השלישי שפרסם במהדורה החמישית. או, הספר הזה. בול. היא החזיקה אותו. יפ. מעניין, לא מספיק חזק. כן, בדיוק. אז we have it now. And we don't know what to do with this shit.
רציתי כן לציין שכשהלכתם לאחוזה שלכם לאסוף את סוורוס, הגובלין כבר לא היה שם. והקוף בחליפה? הקוף בחליפה גם לא. זה לקח אותם. וכשעליתם לבדוק מה קורה עם סקרול, גם הוא לא היה שם. והמטה שהוא התפאר בו, שהוא שם על הגבוה בחדר שלו, גם לא היה שם. טוב, אני מניח שהם ארזו לפני זה. במיוחד אם נתחשב, אם תתחשבו בביטוח רעידות האדמה של סקרול, כנראה אני מניח שנושים רודפים אחריו עכשיו. כן, דרך אגב, עם ה... אני מניח שרגנר בדק לנו את החפצים, בשעות שלקחנו לעוף את החפצים הקסומים שנשארו בתוך החללית? כן, אנחנו צריכים את הרשימות האלה. כן, שור, וואי נו. חוץ מהרוב אוף אייז, מה יש אמרה? רגע. יכול להיות שלקחנו משהו להשתמש בו בשביל המסע הזה, או דברים להציע לבלקסטאף שיעזרו לה. מי מקבל את הרוב אוף אייז? לא, לא לקבל, להשאיל. תגידו, לזרוק את הדבר הזה... מקבל ספר אגדי, אוקיי? בואו נשים את זה, סורי, שחר, מה רצית? רציתי להגיד, בנוגע לפלקטורי, לזרוק אותו לתוך לבה לא יעשה את הטריק פשוט. לא, יש סיכוי של 1 ל-100 שזה יעבוד על פי טום אוף אנהיליישן. כמה שראינו שהדבר הזה עמיד עד עכשיו, אני מוכנה לאמר שאם תזרוק אותו להרגש, הוא פשוט יישאר בתוך ההרגש. זה יכול אולי לעשות את הטריק. זה יכול לעשות רע לאקטוריה כשאני תנסה לצאת משם. בדיוק. רגע, אם זה בתוך ההרגש, והיא תנסה לצאת מזה, זה יעשה לה נזק, אבל לא יודע אם היא תמות מזה, ואולי תצטרך לברוח. זה לפחות יהיה מאוד בעייתי. כן, בחפצים יש את הרוב אוף אייז ואת הבלאסט ספטר של הליסטר, כל מה שזרקתם לשער, ועוד כמה דברים שלא טרחתי לפרט ואפשר לדבר עליהם אחר כך. אוקיי, מישהו, למה אתה יכול לרשום את זה? בסצנה הבאה... אלה מה רשמת? בלקסטאף הולכת קודם, אתם מלווים על ידי כמה אנשים של הגרי-הנד מאחורה ומקדימה, כשאתם עוברים אחרי קצת התנגדות, סוג של קו של אבירים של טיר, ותכנסים יותר ויותר עמוק למחנה שלהם, שאתם רואים שהם מאוד מאוד רציניים לגבי ההבטחה של מה שהם מחזיקים פה. ואתם מגיעים לאוהל גדול שאתם נכנסים אליו, אז גם יש בו כמה אבירים, יש שם את אליסריה, עוד כמה כהנים ובכירים, ואוסף די גדול של ארגזים, חלקם מעץ, חלקם עם מתכת ישר, הרוב פשוט מחוזק ברצועות ברזל, קשורים בכמה שרשראות, סגורים בכמה מנעולים, ואני חושב שלפחות קופסה אחת או שתיים שאתם די בטוחים שעשויה מאדמנטיים. אוקיי, האמת שאני חושב שכולנו צריכים מנוחת לילה ארוכה, אז אולי נשאיר את זה כאן עוד יום אחד ונביא את זה בבוקר, פשוט... אם ניקח את זה עכשיו, אני לא יודע כמה נוכל להגן על זה. יש לנו עד 10 בבוקר לסיים למצוא את הכל במקרה הכי גרוע, על פי הספרים של אברוס. אמרתם להם מה צריך, מה התהליך שצריך להיות, נכון? כן. אוקיי, תחזרו על זה כדי שאני בטוח? שנייה. אלון. כן, אני די רשום לי. קח לי שנייה. בינתיים, אני פשוט מחקתי את הדברים שזרקנו לשער, אבל אני מחפש עכשיו מה כתבנו שאנחנו זורקים. אני חושב שכזה של האור היה אחד. היה את הסטטיק פילד?
והיה עוד כמה, ועוד עוד איזה שניים שלוש מגילות ועוד משהו שאני לא, שלא כתבנו. מה היה, אז מה היה התהליך שצריך כדי להשמיד את הפלקטורי? רגע, רגע, אני מחפש, ויש הרבה דכתור, ומעט זה. רגע, אני פה ולא פה, מה שיש את רגילים על זה אחרי. רגע. או, מצאתי. מימיק, רסט מנסטר, באטל... בולה. בולט, נכון, זה היה בולט, דף דוג ואיטרקאפ. מה איתם? והיה וטקס שצריך לעשות. ומה זה? כל אחד צריך לאכול את זה, ואחרי שהוא אוכל את זה, זה כאילו יורד את שכבה, משהו כזה, יכול להיות רק שזה לאכול את זה. לאכול את זה, כן. חשוב לי לאכול. לחרבן את זה? אני לא יודע. חשוב לי לאכול. מצא קיבה שלהם? לא, זה מצליחים להיות בחיים, זה יכול את זה נראה לי. כמה מהר אתם רוצים שהדבר הזה ייפטר? כן, אני לא חושב שזה צריך לקחת הרבה זמן. אנחנו יכולים זה, כאילו אם תיתן לנו יום, אני יכול לעשות, כאילו, לא מניח שכזה קשה לצוד מימיק. אוקיי. כן. אז בסצנה הבאה יום למחרת בבוקר נראה לי היום בערב יותר נכון שכשאתם מגיעים ואתם אומרים להם ש הרגתם את אקטוריה, רק צריך להשמיד את הפיילקטורים, אז מראים לכם את הכלב השחור הדורשי שבדיוק נתנו לו לאכול את הפיילקטורי בבוקר ובדיוק מחכים שזה יצא ממנו. אז אנחנו עושים קאט לערב שבו רואים אתכם a little bit worse for wear ועומדים סביב כלוב שמכיל אתרקאפ שגם נחבט מפה ולשם, ואנחנו נשארים, המצלמה נשארת על לחם כשכמה אנשים אחרים עם קצת יותר סיבולת לבלאד אנד גור מנסים להכיל את האתרקאפ, את מה שיצא מהכלב, ושומעים בעיקר נעקות וקצת שפריץ של בייל ומשהו שנראה מפלצת שנשמעת כאילו עובר על היום לא כל כך טוב. ובלאק סטף עומדת לידכם מאחוריכם ועוברת, זה אחד הטקסים המגעילים ביותר שאי פעם הייתי צריכה לעשות בהיסטוריה שלי כאשפי. נייס. מסכים, זה לא נראה טוב גם לצפות בזה. לא, חדור. סיפרת נוסים חדור. אירן? הצלחנו לגרום למשהו שתזכרי לנצח, אני גאה. אירן, המלאכים עדיין איתנו? כן, הם עזרו לכם. הבנתי. אוקיי, אז אני... אברוס, בנוגע לספר הזה, למי אמורים להביא אותו? יש את המלאכים שאולי יכולים להיפטר ממנו. אני אשאל את... אני אעשה שיחה באמת עם סבא של שיר. אוקיי, אז מבחינה הזאת, אני רוצה באמת לענות על השאלות העיקריות מהר. אז כשאנחנו מדברים את רגנר ואברוס מדברים, אוקיי, מה עושים עם הספר הזה? אפשר לתת על מלאכים. אנחנו עושים קאט לטזקה, שהוא כזה מושך בכתפיים שלו, לא בטוח מה אתם רוצים שהוא יעשה עם זה. עושים קאט לברוכיאל, שהוא מאוד מאוד סטואי, אבל יש לו כזה את הרשת של אם תיתנו לו את זה, הוא יטפל בזה. אליסריה עומדת שם גם במחשבה של הם כנראה יכולים לשמור על זה. ואז מסתכלים על בלאק סטאפ שכזה, לא, אני לא רוצה להתקרב לדבר הזה. כן, אוקיי, לתת זה לסבא של שיר.
כן, סבא של שיר מרגיש לי הבנאדם הנכון, רק צריך לעזור לו לחזור הביתה. המלאך הנכון. המלאך הנכון, נכון. כן. אז אנחנו נביא את הספר לסבא של שיר. אז הוא לוקח את הספר, ולמען האמת כמו דמות ממשחק וידאו, כשמרימה משהו חדש, פשוט שם את זה איפשהו מאחורי הגב ומחזיר את היד. איזה קסם, אבו, אתה יודע לעשות דבר כזה? האמת היא שכן, זה אחלה קסם. כן, אני חושב יודע לעשות זה. ואז הוא מסתכל על שיר, אם זאת המשימה שלי כרגע, אז כדאי שיצא לדרך. טוב, אבל אם תוכל איכשהו לשלוח לי משהו שאני אכין אותו, את זה שמכוונים כדי לבוא לבקר אותך עם הלחש מעבר ממדים, אני אשמח. הוא, איפה שיר מחזיקה את המגילה שלה? לא, איזה מגיל? היא נמצאת לה על החגורק בתור קופסת מגילות. אז הוא עם הזרת שלו, כדי שזה לא יהיה יותר מדי, נוקש על הכלים... מיכל מגילות, אנחנו עוד נדבר. אוקיי. והוא מסתכל מסביב לראות שבאמת אף אחד אין לו עוד משהו להגיד. הוא מסתכל... כן? לרגנר יגיד, תודה רבה שעזרת לנו, זה היה כבוד גדול להכיר אותך. I guess, all in a day's work. ביי סבא, אני פעם הבאה אני אפגש בצורה יותר טובה, אבל זה גם היה כיפי. הוא מסתכל על שיר, מסתכל על אחרים, מסתכל למעלה, ובלי להתכופף, בלי stop and stretch, הוא פשוט ממריא. או, רגע, אולי טזקה, אולי תעוף איתו, אולי הוא יוכל לעזור לך למצוא את זה. לא, טזקה, כן, טזקה, אנחנו ניקח אותו איתנו למישור שהוא צריך להגיע אליו. אנחנו אפילו לא יכולים לסדר לו פגישה אם הוא רוצה לדון איתה במה שקרה למי שהיה לפני. כי אנחנו לא יודעים מה היה לפני. נכון. אם הוא מוזמן לבוא לדבר עם החבר'ה שהיו... כאילו, אנחנו נראה, נכוון אותו למגדל, כולם יודעים איפה זה. נדבר איתך. אוקיי, רק תעשו לי טובה. טוב, אני לא יודע בעצם אם אתם תהיו בשיחה שתתנהל. אני לא, אנחנו לא נהיה בשיחה הזאת. לא, קשה להיכנס לשיחה עם אלים. כן. הוא עוד יצליח, אולי, אחרי כמה שנים שהוא יחכה. אם יהיה לו מזל. אם יהיה לו. אני מאמין שכן, היא זה, אבל אני לא יכול, אי אפשר להבטיח כלום. אתה יודע איך אלים. אוקיי. רגנר, אתה כל הזמן מדבר עם אורדין. אתה אמור לדעת יותר טוב מאיתנו. נכון, כמה פעמים זה קורה שאתה מחייג אליו והוא אומר שהוא לא זמין? תראו, אני, קודם כל זה לא באמת מדבר איתו כל הזמן, זה, אתם יודעים, יש כמובן קשר, ולפעמים למקרים נדירים אני אפילו, הוא אפילו מסכים לעזור לנו באופן ישיר. כן, אני זוכר, זה היה מגניב. כמובן, cool. כמובן. זה דברים שאני לעולם לא אשכח. אבל זה לא שאנחנו עכשיו חברים, כן? הוא עדיין אל. כן, אבל אתה רואה שזה קשה גם, לך זה קשה לעשות שיחות איתו, ואתה כהן חזק, אז... תראי, אני כהן ואני חזק. בדיוק, אתה מבין, זה קשה כל הסיפור הזה. לתקשר עם אלים וזה, בטח יש איזה רשימת המתנה. יש כנראה גם תורים דחופים. כן. אוקיי, אז רגע, אירן, אז טיפלנו בפלקטורי אחרי הטקסט הזה, זה נעלם? זה חלק, בתהליך. זה בתהליך. זה בתהליך. כן. כן, אז שואלים ממש את בלקסטאפ, אם יש לה את כל מה שהיא, יש לה את כל היצרים שהיא צריכה, וכמה זמן אני חושבת שהיא תיקח, כי יש, כי לפי עבורות יש מינימום 24 שעות. עד 10 בבוקר מחר. עד כמה שהבנתי... חלק מהתהליך זה לתת לזה לעבור באופן טבעי. זה יכול לקחת זמן. אז יכול להיות שלפני 10:39 זה היה? 10:40? כמה השעון המוזר שלך, רגנר אמר? אני אסתכל. אוקיי. שעון הגמדי. צריכים לדבר עם סם. יש לנו עוד זמן, יש לנו עוד זמן. אוו, לא באמת, לא ראינו את סם במבוך שעברנו, נכון? לא, הוא היה למעלה.
כן, הוא היה גבוה מדי, לכן לא ראינו. סם היה בעיר כשעזבנו אותו, הוא הלך לעיר לטייל. כן. אני אשאל כאן מישהו בסביבה אם סם נמצא כאן? אולי את בלקסטף? תאר להם את סם. בלקסטף מכירה את סם, לא? כן, אבל לא בהכרח אחרים, ובלתי אפשרי לפספס את איך שהוא נראה. שור, אני אתאר להם אותו. רובוט גדול שהולך. זהו. איש עשוי מתכת. איש מתכת, איש מתכת ענקי מעלה. איש עשוי מתכת גדול. הנה, שיר תסתובב עם רגנר ותעשה להם גם מיינר אילוז'ן של סם. סם. רגע. כן, אוקיי. לפני סם. רגע, לא, כבר הגעת. אז הרבה משיכות כתפיים, ובלקסטף אומרת שכן, כשהדבר הזה יצא, אז שמנו עליו עין, נראה שהוא יחסית לא עוין וסתם סקרן. הוא הסתובב בעיר יום יומיים ואז נעלם. אוקיי, האמת שאני מניח שליום הזה אני כבר הכנתי סנדינג, כי אנחנו יודעים שהיום זה אמור לפחות להיות יום עם פחות קרבות. אבל רגע, אוקיי, ואני שואל על אבריל. רק חשבתי על זה. ילדה בת שבע כזה מרים, מסתכלים על כל הדברים האלו, מרים את היד. האיש המתכת הגדול, הוא יצא דרומה לפני 5 ימים, שבוע, משהו כזה. אוקיי. ראיתי אותו הולך. הבנתי. אוקיי. אני אשלח... רגע, לפני זה אני אשאל... רגע, שלם לילדה. פיין. אין לי כסף בכלל, אין עליי שום כסף. טוב, שיר שולפת לה איזה כמה מטבעות כסף, קחי. אוקיי. לא, אתה יודע מה, היא תשלוף לה 2 אלקטרום כדי שזה יהיה מגניב ושימושי פעם. מופיע לי בפאונדרי שאין לי עליי שום כסף, שום מטבעות משום סוג שהוא. יש עליי דיימונד דאסט, אם אתם רוצים שאני אתחיל לחלק את זה. אוקיי, ואבריל נמצאת כאן בעיר? הגמדים של מלארקין. הם יצאו צפונה, אמרו משהו על זה שיש מושבה גמדית עתיקה שהם מצפון, שהם חושבים שאם לא יוכלו לחזור, אז לפחות יתיישבו שם. צפון הספיין או צפון הסורד מאונטנס? איזה עיר גמדית אני מכיר בצפון? או אזור גמדי עתיק? גלגל היסטוריה. בתור השבט שלך אתה אמור להכיר איזה מקום קטן בספיין אוף דה וורלד. 26, מספיק טוב. עכשיו תגיד, ה-DC היה 5. ה-DC היה 37. לא, אתה יודע מה, ב-26, אתה חושב לך, יש את מיסרל הול, אבל זה רחוק מדי, יש עוד כמה מצפון, שכמובן יש גם ב-The Spine of the World, יש גם ב-Sea of Ice, יש כל מיני מקומות, יש בכל מקום כמעט, אבל מיד צפונה, הייתה מושבה גמדית לפני איזה 100-200 שנה בסורד מאונטנס, אולי מתכוונים לזה? אוקיי. האמת, בואו נתחיל לשלוח סנדינג פשוט לאנשים. יאללה, אני שולח סנדינג ראשון לסם. רגע, חכה שנישן, או שישנו. אז ישנו, זה היום אחרי. לא. לא. כתוב 7 בערב. הבנתי. זה עכשיו בדיוק 9 שעות ודקות ספורות אחרי סוף הקרב. הבין אותי. טוב, מחר אני אכין סנדינג ואני אצור קשר גם עם אבריל, גם עם סם. טוב, בסדר.
כן. יש עוד משהו שאנחנו רוצים להספיק היום, כי אני גמור מעייפות ואני אשמח לישון מוקדם. שירתי שאל את בלק סטאף מה המצב עם טיטיבילוס. Is he dead yet? די לא הצלחנו לעשות משהו עם הר תחתית. הוא השתלט על זה שם. יש לעצמו איזה צבא של שדים. זה היה חלק מהתכנון לפני שהעיר התחילה לזוז. טוב, נו, אז נלך לשם אחרי שנפתור את העניין של הפלקטרי. כן. כל שרה בשעתה. אוקיי, מה הדבר הבא? טוב, אני הולך לשאול אירוטי כשיהיה מחר ואני אצליח לצאת לדרך. אני מניח שאני אשן יותר מהרגיל. אני אומר, ואני פשוט... אין לנו... טוב, אני פשוט אמצא כאן מקום לישון. איפה נראה לכם אנחנו נשען כאן? יש לנו תמיד את הבור. שור! ואז הוא נתפוס מקום של מישהו אחר. ושיר תחפש את הקוסמים השדופול, או תשאל את בלקסטאף אם היא יודעת איפה הם. כן, שעת רע. סיפרתם להם מתישהו על זה? לא, אבל שיר מניחה שהיא יודעת, כי בלקסטאף היא הבלקסטאף? כן, אבל כן ניסיתם להשאיר את זה די הש-הש. כן, אבל לא סיפרנו לה, אבל עכשיו זה כבר אין את העיר. מה הם יחקרו בעיר כשאין את העיר? זה היה אמור להיות כאילו מוצב קדמי. אז תגיד משהו כמו שכן, הם ידעה שיש לכם סוג של צוות גיבוי, אבל אחרי שהם באמת ראו שהם לא איום לעיר עצמה, אז הם עזבו אותם ממנוחה ולא עקבו אחריהם יותר. אוקיי, אז שיר תחפש אותם פה ומקסימום היא תבקש מעבור הסמכה לשלוח להם סנדינג. מה עבור הסוסה לעשות? עבור הס... זה שאלה קשה, טוב. איפה שהפלקטרי נמצא? יש... שנייה. רק בודק על משהו. לא, אני רוצה זה, אז כאילו אני רוצה שסאבורוס יכין, לא, אני צריך שהוא יהיה מוכן למחר, אני צריך שזה יהיה מחר. גד, יהיה נורא מחר. טוב, בסדר. אוקיי, אז אחרי... אז אני אמצא מוכר, אני הולך למצוא מוכרים. אם יש מישהו שעדיין מוכר פה דברים, אני צריך המון המון המון. אני אגיד לך רגע מה. דפים. לא, דפים לא מעניין אותי. אינסנט and powder diamond. הרבה מזה. במצב הנוכחי אתה תוכל to scrounge up אולי איזה שתי מנות של אינסנט ושום powder diamonds. כשיר תשאל פשוט, כשיר תראה שהוא חוזר, רגנר. וגם שיר מסתובבת שעתיים בעיר אוהלים הענקית הזאת ולא רואה שום סימן אליהם. כן, שיר תשאל את רגנר כשהיא תחזור, אני מניח בערב נדבר על זה שאתה לא מוצא ושיר לא מוצאת? כן, אז שיר בערב תשאל את רגנר, אתה מכיר פה איזה מושבה גמדית שיש להם יעלומים באזור? איזה מושבה גמדית שיש באזור, תני לי לישון שיר, דברי איתי מחר בבוקר. רגנר זה חשוב, נו. מושבה גמדית באזור שיש לה משאבים כאן? כן, שתסכים למכור לנו קצת יהלומים. כנראה הסכימו למכור לרגנר, אבל צריך שיהיה להם סטוקים. אין לי בעיה, גם למכור לרגנר. נו, רגנר, תשאל באוטו. אני חושב על משהו. המושבה הגמדית הרצינית הכי קרובה זה מיסרל הול. אוקיי, כמה זמן אני מעריך שזה יהיה בחללית? אולי יום לכל כיוון. אוקיי. זה יותר מדי. כן, משתף לכם במידע הזה. ואם לרגע מוחקים את פוטודיפ מהמפה,
אז העיר הגדולה, הכי גדולה, העיר הגדולה מספיק כדי להיות רלוונטית, צפונה זה נבר ווינטר ודרומה זה בלדורס גייט. אוקיי, אומר לכם. מה המרחק לבולדרס? נראה מולד יותר מיני, נראה לי. נבר ווינטר הרבה יותר קרובה. נבר ווינטר הרבה יותר קרובה. נבר ווינטר יותר קרובה? אז אני לא... אם אני... לא, למרות שלא הרבה. פשוט נשאל את ערן, מה המרחק לכל אחד מהם? רגע, אין את הסרגל, הסרגל לא פועל. כן, לנבר ווינטר 427 מייל. ולבולדרס גייטס 463 מייל. כן, הם פחות או באותו מרחק, וזה יהיה גם, זה יהיה יום הלוך וחזור בערך. יום הלוך וחזור, זה יותר טוב. אבל עדיין לא משהו. לא, זה לא מדהים. כן, אפשר, אתה תמיד יכול לנסות במיינדס אוף פנדלינג. אני צריך את הכסף ממש 8 שלי מחר, אבל יש לנו קצת דיימנד, אני יכול להתחיל לשרוף אותם. מה אתה רוצה לעשות? את הרמה מחר אני אעשה, לקחתי שעליתי רמה את דמי פליין. כן, אבל אני לא רואה. הוא מעדכן את רשימת הלחשים בעיקר ב-D&D Beyond, את הפרפרט שלו. לא, אני לא רואה את קומפוננט של דמי פליין. לא, דמי פליין זה הבייסיקס של רמה 8, וכל שאר הדברים, ואחרי זה, רגע, למה זה, אוקיי. פספסתי איפה זה שם. והסיבה שאני צריך משאבים זה כי אני צריך להטיל מלא מלא גליף אוף וורדינג. וורדינג. למה? כי אני רוצה לחתום כל קסם רמה 6, 6, 7, 5, 4, 3, 2, 1 עם קאונטר ספל. דיספל מג'יק לכל מיני אפקטים שאולי תחליט לעשות, כמה פצצות שהתפוצצו עליה ברגע שהיא יוצאת, איזה 2, 3, דיסינגרייט, כמה סלואו, אתה יודע. כל מה שהם צריכים לעשות לקראת הקרב הענקי שלא עשינו. אל תשכחו גם להוסיף מג'יק סירקל. כן, יהיה מג'יק סירקל. פורבידנס אפשר להטיל מראש. נכון. כן, פורבידנס האמת מראש אפשר להטיל. לא, הולו פשוט יוציא אותה משם. נכון. אז פורבידנס. מג'יק סירקל, כל הדברים הכיפים האלה שפשוט החזיקו אותה שם. שנעבור למחרת. טוב, פורבידנס זה אני צריך להכין. כן. טמפל אוף דה גוד, אם תטיל שחר, זה גם נראה לי יעזור, אני צריך לוודא. כן, אני חושב שהכנתי את זה בכל מקרה. שנעבור למחרת? כן, אפשר לעבור למחרת, אחרי אנחנו רק מדברים על זה. אוף גאד, זה יהיה טובה, אוקיי. טוב. בסצנה הבאה אנחנו רואים את את הכלוב של האתר קאפ. כמעט חלקים ממנו הומסו על ידי חומצה, אבל הציבו מסביבו שומרים שמונעים ממנו לנסות יותר מדי. ואתם מגיעים, בדיוק מגיעים לקטע שבו הוא באמת מנסה לפרוץ את הכלוב, מנסה צובח על השומרים שלו ומרעיד את הכל, ולבסוף כן מוציא משהו, ואנחנו שוב עושים קאט אליכם ואל בלקסטאף, ומישהו אחר דואג להביא את זה. ואנחנו רואים את כולם כזה סותמים את האף כשמרגישים את הריח מתקרב, וכנראה שבלקסטאף קצת מניחה קצת יד על אברוס. אין לך פרסדיגיטיישן? לא, יש את זה לשיר. שיר זורקת ברגע שהיא שואלת. אז אחד לא מספיק, עשרה לא מספיק. שיר is very persistent.
אז למזלנו זה נכון. אז אנחנו רואים כזה שקופית של 100 plus digitations later, ובסוף רואים את אחד האבירים, אחד מהגרי הנדס, מחזיק מה שנראה כמו יהלום בגודל של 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 כף יד, זורח מבפנים במה שנראה כמו כמה גופים מפיקים אור שונים שמסתובבים בתוך הדבר הזה. עדיין יש לזה קצת גוון סגלגל, אבל נראה שהשכבות הופרדו כמו שצריך. אז מה נשאר? שיר שואלת. בלקסטאפ. זהו, אז בלקסטאפ שואל אתכם, do you want to do the honor? Please. Oh god, I would Gregnar, I want your hammer. Okay. תיזהר מאוד איתו. אני אומר ואני מגיש לך את הפטיש של הוורמר פלוס אחד. יש. גלגל סטרנגת' עם פלוס אחד. רגע, אז זה פשוט פלוס אחד. שיר מביאה למושלחת את המייג'ן שלה לעזור לך, עוד שהיא לא חושבת שזה יעשה הרבה. אומייגאד. תעשה את זה שוב. אוקיי, אז ותעשה את זה עוד פעם אחת. אוקיי. אומייגאד. אוקיי, אז אני חושב שאיך שזה הולך, זה אברוס כזה, אני רוצה לעשות את זה, לוקח מרגנר את הפטיש הדי כבד, ונסה להרים אותו, והוא נופל לו מוקדם מדי, ואז הוא מרים אותו שוב, והפעם כן, קונקטס, אתם שומעים את ה... אבל כשאתה מרים את הפטיש זה עדיין שם, פשוט יש סדק לאורך כל זה, אז אתה מנסה שוב, ופוגע בפינה, והדבר הזה מתגלגל קצת שמאלה לכיוון רגרש, אני מניח שפשוט תן לי לעשות את זה, וקרח. המכה אחרי השבירה, אתם שומעים פשוט המון צרחות בקול גבוה, שכל הגופי אור שמבפנים פשוט מתפזרים לכל כיוון, אנשים מנסים לזוז להם מהצד, לזוז מהדרך, אבל הן לא פוגעות באף אחד, פשוט מתפזרות ובמהירות אדירה, ואחרי כמה מאות מטרים כולם פשוט עולות לשמיים. אוקיי. מישהו רוצה את ההריסות? זה יכול להיות אחלה טרופי. אוקיי, בסדר. לשם הגילוי גלגלתי 7 בקופסור. מעניין. טוב, אז שיר... שיר שואלת את אברוס כמה חלקים הוא רוצה, כי היא גם רוצה חלק מהחלקים לשמור. יש לנו 7 חלקים? כמה חלקים יש, ערן? כמה שאתם רוצים. יופי. שיר לוקחת פינה שנראית לה נחמדה. סבבה, אני אקח עוד 3. כן, זה... והנה, אתה גם רוצה מזכרת? גם להחזיק את זה, להרגיש את זה, להסתכל על זה, זה לא באמת יהלום. אבל זה משהו שעוצב כדי לראות כמו כזה. הדבר הזה שימש לדבר מאוד מרושע, ואני לא רוצה שום... אתה לא רוצה להנציח את ההרס שלו? ההרס שלו הוא מונצח במסים שלנו. Sacred Flame. Sacred Flame. Sacred Flame. מבחינתי המעשים שלנו זה הנצחה מספיקה. אוקיי. אוקיי. אז ברשותכם, מה אנחנו רוצים לעשות היום? כי אם אין קרב או משהו כזה, אז אולי אני רוצה לתקשר עם כמה אנשים. אם אין לנו זה, אוקיי. אז אני רוצה לתקשר. קודם כל עם אבריל כמובן, לעדכן אותה בכל מה שקרה ולהראות בדיוק לאן אני מתכוונת ללכת. בסופו של דבר אני מתכוון להגיע לשם גם. חוץ מזה אני רוצה להתקשר עם סם, לראות לאן הוא הולך ואולי לשכנע אותו לבוא איתנו. אני מוצא אותו בתור חברה טובה ואני לא בטוח לאן הוא הולך ואיך הוא יסתדר לבדו, אני אגיד לכם את האמת.
יש לך טבעת כדי הוא יעזור לך גם. כן, הוא גם כמובן יוכל מאוד לעזור לי בסופו של דבר. עכשיו שיש לך את הטבעת הוא בעצם נחשב כעוזר שלך. אני לא מתכוון לשלול ממנו את הרצון החופשי, אני אבקש את זה מנהו בתור טובה. כמובן. כן. אם הוא רוצה, אני אשמח. כן. אבורוס, איפה הקוסמים שלי? איפה, מה? הקוסמים שבאו איתי. כן. אני אעשה סטנדינג ואני אשלח הודעה לקוסמים. תשאל אותם גם איפה הטיונינג פורק שביקשנו מהם להכין בשביל המטיריאל פליין והשלופל. נכון, איפה הוא? כי שילמנו עליהם מראש. אנחנו נדבר איתם שנגיע, כן? אנחנו שנגיע נדבר על הכל. יש לי שיחה לעשות איתם. אוקיי, אז אני אעשה עכשיו את הסנדינג ברשותכם. נהנה. אוקיי, אז אני קודם כל שולח, מטיל סנדינג לאבריל. הרנת איתנו? כן. מעולה. אז אוקיי, הסנדינג לאבריל. שלום, זה רגנר. אני מניח שזיהית את הכל, אבל משום מה אני מודיע על זה בכל מקרה. בכל מקרה, אני מבלבל קצת, אבל ההודעה שלי היא שאנחנו ניצחנו את הליץ' ורציתי לדעת לאן אתם הולכים, שאני אוכל לבוא. אני לא ספרתי כמה מילים, אז אני לא בטוח כמה נשארו לי. אני מניח שזה מתנתק מתישהו באמצע? אני חושב שמבחינתך, אתה פשוט ממשיך לשדר את זה, ורק כשאתה מפסיק אתה שם לב של... אז זה נגמר כבר. אתה מקבל את התשובה... יצאנו לפנדלבר, הבנתי שהייתה שם מושבה גמדית, ננסה להתמקם שם עד שאולי יהיה אפשר לחזור, כרגע במחנה בתורנהולד. מחנה איפה? זה צפונית מאיתנו, אם אתה רוצה אני שם בתורנהולד. תורנהולד, תראה את החץ. הנה, כן, אני רואה. על פי המרחק זה ייקח רבע יום בערך. עם החללית של אברוס. אוקיי. טרונהולד, סבבה. רוצה שנוריד אותך שם, כאילו? רק שניפרד, כמובן. אני לא יודע לאן אתם תרצו להמשיך, אבל... אני בסופו של דבר אחזור לאבריל ויעץ לה כמיטב יכולתי. אני חושב שהיא מלכת צעירה ויש לה עוד הרבה דברים שאני אוכל לעזור בהם. בטוח שכן. אז אני אשלח עכשיו סנדינג ל... מקס, לא למקס, לסם. כן. שולח סנדינג לסם, רן. אני שולח לו, שלום ידידי, זה רגנר. רציתי לדעת לאן פניך מועדות, והאם תרצה אולי להצטרף אליי במידה ואין לך איזושהי תוכנית מסוימת. אני יודע שאשמח לעזרתך ולחברתך. בעזרתך הגעת ל-20. מה? אוקיי. הוא אומר שהגעתי עד ל-20. 20 מילים. במילה עזרתך. אתה לא מקבל תשובה. לא מקבל תשובה? לא. הוא מסנן אותי? או שהוא מת? וואו, ליים. איך שלחש מוגדר, אין באמת... אין באמת דברים בהגדרה שלך שאומרים לך מה יכול לקרות, אבל שלחת ולא קיבלת תשובה. האפשרות הבאה זה סקראי. וואו, אני רק אגיד ש... כאילו, תגיד לו, תקשיב, פתחתי את הבוס שלך, אם אתה לא זה, אני אצווה עליך. אברוס, אתה יודע שאני לא... אני יודע, אבל זה נורא מצחיק לבוא ולהגיד לו, תקשיב, פתחתי את הבוס שלך. אני חושב שההגדרה שלך ושלי למצחיק הם שני דברים שונים, ידידי. זה בטוח, אבל ההומור שלי הוא קצת יותר אפל. בכל זאת אני מהשד אפל. הבנתי מה עשית כאן.
אוקיי. אסקראי, אני לא חושב שהכנתי סקראי. שירה אמרה, ביקשה מאברוס, אתה כנראה לא רצית אז גם להכין כזה? לא שמעתי את זה. אברוס, אתה הכנת סקראי? אני אגיד לך מה, ככל הנראה, הטבעת שלך כן תיחשב לבודי פארט לוקט אוף אירו, בייט אוף נייל אור דה לייק, בשביל המינוס 10 להצלה שלו, כי זה יותר לי משהו ששולט בו. כן, יש לי סקריים. את אוכל לעשות מקס על סקריי על סם? אני רוצה לוודא שהוא בסדר, רק... אני אתן לך את הטבעת, אני רואה שזה קשור אליו. אולי זה יעזור לך ללחש. הטבעת זה הגיוני שזה קשור אליו? כאילו, אני מכיר אותו טוב. זה הטבעת של טרוביר, כן, זה הטבעת של טרוביר. זה הטבעת של היוצר שלו שמאפשרת להשתלט כנראה גם עליו. ושיש לו את הטבעת הבאת שלה. זהו, אבל אני לא יודע, זה רן, רן צריך, או כאילו, זה הגיוני לי שכן, אבל... בסדר, תגלגל ושרן יעשה את זה, לא שרן יעשה את זה. לא, רן מגלגל. זה רן מגלגל, אז כן, אז אני אשרוף, כאילו, אני אכין את זה. אשרוף סקראי, תשקיע, הוא חבר שלה. תשקיע את הסקראי. בסדר, לכל הפחות, זה כנראה, אם זה לא יחשב... כמו האור דה לייק, זה ייקשב כפוזיישן וזה יהיה מינוס 9 במקום מינוס 15. כן, אז שנייה, רגע. סורי, פשוט... דו-ווה. כן, אני מחפש את הסקריים. אל תחפש, תמצא אותו. הנה. סקריים. You failed. What? קלתי את זה על עצמי, so yes. 18 wisdom save. טוב, זה הולך להיות מעניין עכשיו. וכנראה יש... אני יודע כמה יש לו, אז... יש לו מינימום של מינוס 9. אתם יודעים, חשבתי על זה עכשיו, סקראי זה לחש קצת קריפי כזה, זה מאוד סטוקרי. זה לחש סופר קריפי. כן, הוא משמש לטקטיקה הנפוצה סקראי אנד די, שאתה עושה סקראי על מישהו ואז טלפורט תוקף אותו בהפתעה. איך אברוס עושה את זה? למה הוא מצפה? איך אברוס עושה סקראי? האמת שזו שאלה ממש מעניינת. אני מנסה לחשוב כאילו איזה קוסטום אברוס כאילו מהשאדופל היה לוקח ועושה את זה. אולי אז... משהו זכוכית מגדלת? לא, האמת היא שכאילו לא, לא הייתי חושב על זה, זה כאילו שכאילו הוא עושה את הקסם ואז פתאום הצללים בחדר מתחילים לזוז. לזוז וכאילו כאילו מציירים כזה סוג של כאילו עיגול על הרצפה או קצת יותר זה וכאילו מציירים את התמונה בתוכם אבל זה כאילו זה נראה כאילו אתה רואה מה קורה שם אבל זה יותר אפל זה כאילו אז, חסר השמש אז כערת צללים כן זה כאילו הצללים והזה אתה כן רואה את הפרטים אבל כאילו גם אם הוא עומד באמצע היום זה עדיין זה נראה חסר טלוויזיית שחור לבן. משהו כזה. רק יותר אפק, קצת יותר אפק. תחשוב פרק 8, פרק 2 או 3 של משחקי הקט, בעונה 8. הבנתי. זה שתוכפים את הטירה. גם אני לא יודע על מה מדובר, רן, אל תדאג. אלון, אם ככה אתה לא תראה כלום בסקראי פשוט. לא, יש לי דארק מישן. הבנתי. אוקיי, אז... רגע. כן, בזמן שאברוס מטיל את זה שיר מתלהבת מה... יכולת שהלכת פה דרך צללים שהיא הצליחה סוף סוף ללמוד. פשוט מטילה גלום על האזור והולכת ונכנסת לתוך צל אחד ויוצאת מאחר כל כמה שניות. כן, אז אברוס כזה סוג של יוצר תמונה בשחור לבן מולו ושלאט לאט מתבהרת ומתמצקת. רגע. כן, אז זה מתמצק, והדבר ראשון שהוא רואה זה באמת את הגוף העליון של סם. ואתה יודע מה, אפילו יותר מזה, יש הרבה גריינינס בתמונה, הרבה יותר ממה שציפיתם.
ואתה רואה את הגוף העליון של סם, והראש שלו מוטה למטה, אתה מסתכל למטה, אתה רואה שהוא יושב בישיבה מזרחית, בין שני מדפי ספרים גדולים, ויש לידו, על הרצפה לידו כמה ספרים, והוא קורא אחד, וכמה שניות אחרי שאתה מתחיל לראות את זה, הוא מרים את יד שמאל שלו, וככה מסמן עם אצבע אחת למעלה, לכיוון החיישן, ואחרי כמה שניות הוא שם את האצבע בתוך הספר, ומסתכל מסתכל לכיוון החיישן, ואז הוא מצביע על הרצפה, ו... ו... לא, רגע, איך הוא יעשה את זה? תשכחו, סטריי זה גם לחש טוב למפעיל מרגלים. הוא פחות או יותר... כן, הוא הסתכל לכיוון המצלמה ונפנף לשלום. אוקיי, טוב, כשנלך אליו? הוא כן ככה יצביע על הרצפה, ואתה רואה שהוא מטיל פרסדיג'יטיישן, ועל השטיח שעל הרצפה, נהיה כאילו השערות מסתדרות מחדש, ככה שזה נראה כמו טירה גדולה על צוק. הבנתי, אז אנחנו לא יכולים להגיע אליו. אחלה, יופי. טוב. בקנדל קיפ. קנדל קיפ לא היה בתוך המבוך? לא, קנדל קיפ זה בחוץ. חשבתי שזה היה עתירה הזאת. לא, זה היה עתירה של מרדוק. קנדל קיפ זה עתירה מדרום לווטרדיפ, אם אני זוכר נכון, זה כאילו הספרייה הכי גדולה בעולם. כן, הנה. היא יותר רחוקה מבלדרס גייט. טיפה. היא קרובה לשם. טוב, אם אנחנו לא זה, אז אני יכול להשתגר. רגע, למה אנחנו לא יכולים אבל להגיע לקנדל קיפ? קנדל קיפ, אי אפשר להשתגר לתוך קנדל קיפ. כן, אבל אפשר לעוף בזה שלך, מקסימום. יש לך מושג למה הוא לא ענה על הסנדינג? יש משהו בקנדל קיפ שמונע את זה? סיכוי טוב שכן. קנדל קיפ זה מבצר מטורף, אתה חושב שהם שומרים על כל הספרים, אפילו דרקונים לא יכולים לעוף מעל קנדל קיפ. הבנתי. טוב, אז עכשיו אנחנו יודעים איפה הוא. כמה זה רחוק מכאן, קנדל קיפ? זה יותר רחוק מבלדרס גייט. 660 מייל, לא הרבה יותר רחוק. אוקיי, נכתוב את זה, שנזכור. זה בקנדל קיפ. אוקיי, אז כשנסיים, אני אשמח לבקר את, אם תוכלו לגרום לי לבקר את סם, להביא אותי לסם, לשאול מחר איתו, אני מניח שגם אתם תרצו לשאול לשלומו, ולאחר מכן תוכלו להוריד אותי בסלבריל. אפשר ללכת עכשיו אם אתה רוצה. כן, ואז בדרך חזור אפילו לאסוף עוד אנשים מווטרדיפ. זהו, סיימנו, לא היה את השד שרצינו להילחם בו? את זה גם צריך לחסל אותו. כן, אני אשמח שנסגור את כל הקצוות הפתוחים שהשארנו. גם, השד הזה עוד די זה, האמת שלא התכוננתי ללחימה מיוחדת היום. אפשר גם מחר. זהו, אני גם לא התכוננתי היום ללחימה, אפשר מחר להתכונן ללחימה, להילחם בו. כן, בוא בינתיים נעוף לקנדל קיפ, נדבר איתו ונחזור. האמת היא שיש לי טלפורט, אז אפשר... אוקיי. לקצר תהליכים. תצטרך אבל להשתמש בו פעמיים, כן? גם לשם וגם חזור. בסדר. יש לי גם קסם רמה 7 וגם קסם רמה 8, אז אפשר פעמיים. תראו לי זה רב מגה זה. כן, חבר'ה, אני צריך ללכת עוד כמה דקות. באמת? זהו? כן, אני לא ידעתי על זה קודם.
אוקיי, אז בואו נעשה משהו קצר, וגלו כולכם היסטוריה. אוקיי. וואו, למה? וואו, זה אחד לא טבעי, חבר'ה. כן, לשיר, מבחינת שיר זה, אוקיי, בואו נלך לקנדלקיפ. אברוס זוכר שמסובך להיכנס לקנדלקיפ באופן כללי, גם אם אתה שוחר שלום, זה לא קל, לא כל אחד מתקבל אפילו להיכנס למבואה. ורגנר זוכר, כנראה מישהו אולי שהוא הכיר, שאמר שהוא הולך לשם או חזר משם, צריך להביא להם איזשהו כתב, איזשהו מנסקריפט, איזשהו ספר או מגילה שאין להם. אבל עכשיו נבחרנו מהבוק וויילד דארקנס. ואני אתן לכם לחשוב על זה לפעם הבאה, כי אלא צריך ללכת. סבבה. יש לנו את הסטטיק פילד, זה בסדר. סבבה, בכל מכן נמשיך את זה כבר שבוע הבא. אוקיי. ציפיתי להספיק יותר, אבל יהיו כמה נראה כמה פשוט כאלו. גם אני ציפיתי. טוב, ביי. להתראות. ביי ביי. ביי ביי. ביי.